השעון, כמו שאתה יודע, לא עוצר, והחבר'ה צריכים גם לחשוב על, על המנות הבאות. מאוד חשוב להגיד על לימונים, במנה הראשונה של ניצן... הלימון כנראה ישמש אותו לכבישת הפרידה, דג הפרידה. כבישה זה סוג של תהליך בישול, שבעצם בישול קל. אהב לו עגבניות? פצצה, פצצה. דרך אגב, אחד הסגני שף שלו הוא פירואני בעצמו, נשוי ישראלית, הנה הוא עומד שם במטבח. אז זה עם הבנדנה? זה עם הבנדנה, נו, מה אתה חשבת שזה עם הבנדנה? אני עושה את הכינוע, אני עושה את הכל. יש לו שם לבחור הזה. אהבתי את זה, אגב. וקוראים לו פאבלו. מאוד יפה לי לראות במקרה הזה של מטבח עם אסוציאציות פירואניות. זה מפגש מאוד טוב, הוא יכול להביא את הדברים מהבטן. לא התעכבנו קודם על איזושהי קופסה קטנטנה עם כמה ביצים קטנטנות שחורות. מדובר בקוויאר בלוגה, שזה הקוויאר, הקוויאר נאמבר 1 בעולם. הוא יקר, $7,000 לקילו.